היי חברות וחברים, אני די.ג'יי יוסי ורטיים מלימון די.ג'יי, והיום אני רוצה לדבר איתכם על האוזניות. והדבר השני שאני רוצה לדבר איתכם זה על חוויית הקנייה. אז בואו נתחיל. טוב חברים, אוזניות, למה דווקא לקנות את זה? למה דווקא לקנות סוני, פיונר, HD25? כשאתם הולכים לקנות אוזניות, קודם כל תשאלו המלצות. ולפי זה תלכו לבדוק את האוזניות. תבדקו 3, 4, 5 אוזניות, ומה שטוב לכם תיקחו. בדרך כלל אוזניות טובות, אנחנו צריכים לשמוע את יחידת הקצב באוזניות. ברגע שאנחנו שומעים את יחידת הקצב טוב, אז אנחנו יודעים שזה מתאים לנו. זה יושב לנו על האוזן, אנחנו שומעים טוב, זה האוזניות שלנו. כשאני הלכתי לבחור את ה-HD25, אני בכלל לא הכרתי אותם. אני מדבר איתכם לפני 14 שנה בערך. היו גם את הסוני, והיה גם את הפיונר עם הקפסולה שמסתובבת. הקפסולה שמסתובבת, איך שראיתי את זה, הבנתי שזה לא בשבילי, למה זה נופל על הרצפה, נשבר, ולא טעיתי. אחרי תקופה אני רואה אנשים שהתחילו להדביק את האוזניה עם סלוטפ, וזה לא נוח וזה לא נעים. ולכן האוזניה הזאת, ה-HD25, היא טובה בשבילי. ההמלצה בשבילי זה רק את זה. בשבילכם תלכו לנסות כמה. קפסולה קטנה שיושבת לי על האוזן, נכון, צריך מדי פעם להחליף לה את הספוג של האוזניים כי הוא מתפורר, אבל זה, לפי דעתי, זה האוזניה הטובה ביותר בעולם, בשבילי. הדבר השני שרציתי לדבר איתכם, זה על חוויית הקנייה שאתם הולכים לקנות ציוד לעסק שלכם. אתם יכולים לשאול המלצות לגבי כל דבר, רמקולים, קונטרולרים, אוזניות, פנסים כאלה ואחרים, כל מה שאתם צריכים, אתם יכולים לשאול המלצות. אבל כשאתם הולכים לחנות, תבדקו את עצמכם מול הקונטרולר שאתם רוצים לקנות, את הרמקול שאתם רוצים לקנות, לא חשוב מה, תבדקו כמה מוצרים אותו דבר, ותראו מה הכי מתאים לכם, כי מי שממליץ משהו, זה עבורו טוב, יכול להיות שגם עבורך זה טוב, אבל תבדקו, תבדוק את הקונטרולר שאתה רוצה לקנות, ואת הקונטרולר שליד, וליד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, תשגעו את המוכר בחנות, אין בעיה. אני רק אתן לכם דוגמה, אני עובד עם האופוס קווד, אני כשרציתי לקנות קונטרולר, אמרתי אני הולך, היו לי כמה קונטרולרים, אבל הקונטרולר האחרון שרציתי לקנות זוג קונטרולרים של DDJ400 של פיונר. זה פיונר שעושה את כל העבודה, מתאים לי, ונסעתי לפיונר בתל אביב, והדבר הראשון שהפריע לי בקונטרולר הזה, שהוא היה לי קטן מדי, לגוף שלי הוא היה קטן מדי, ולא היה לי קשה לתפעל, כי הוא היה גם צפוף קצת, זה לא אומר שהוא לא טוב, הוא לא טוב לי, כי הוא היה ממש קטן, והלכתי אחד ליד, ואחד ליד, אחד, עד שהגעתי לקונטרולר הזה, והקונטרולר הזה מתאים לי גם בגודל, וגם בפיצ'רים שלו, הכל פה מרווח, ככה תעשו אותו דבר על הציוד שלכם, מעבר לזה אתם הולכים ליהנות ביום הזה, תהנו, תהיו שעה, שעתיים בחנות, תהנו, תרגישו, תשמעו, גם אם אומרים לכם זה לא וזה לא, תלכו לראות, תראו מה מתאים לכם. אני די.ג'יי יוסי ורטיים מלימון די.ג'יי, אני מקווה מאוד מאוד שהשארתי אתכם, אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות כאן בתגובות. להתראות בסרטון הבא.